نجيب عيال خدم مخبلين على كتفاي من كل زمان راك صرخ شو רוצה לרדת השאלה עליי ואז אנחנו מגיעים ממש כבר על עזה אני רואה את הבתים והם אומרים לי הם עושים לי ככה עם היד מורידים את השאל והם פשוט הולכים לכיוון עזה ואני נשארת עם שני הילדים ואני מבינה שעכשיו אנחנו משוחררים ואז התחלתי לחזור חזרה הביתה לבד ברגל עם שני ילדים של השכנה שלך לבד ברגל עם שני ילדים שבעצם את בתוך עזה כשהם הוציאו אותי כן אנחנו כבר אחרי הגדר של המערכת אנחנו כבר לקראת עזה הבתים שבעזה מולי כשהם הוציאו אותי מהממד מלבישו אותי בשלוש חצאיות כדי שאני אהיה צנועה שני ילדים איתי עשיתי מין סל של ונגב שהיה פצוע ברגל מרסיס זחל והיה איתי קצת על הגב והלך ברגל והוא היה אמיץ ובדרך יש כל הזמן הפצצות ואז אנחנו מגיעים לגבול ואני רואה עוד חוליה של מחבלים הם ראו אותי לקחתי את הילדים הסתתרנו מאחורי גבעה של חול הם לא פגעו בנו והם המשיכו לעזה והמשכנו ללכת האמנתי שנגיע פשוט האמנתי שנגיע הם חייבים לחזור הביתה